מה קורה חבר'ה? משחקים סמייט. כן, כן, זה משחק מטורף, פשוט כיף לשחק איתו. המשחק הזה מבוסס על פי 4 סגנונות של דברים. Just, שזה במפה הזאת. 3 על 3, זה כזה קטן. ארינה, שזה עם נקודות שצריך לרדת. וקונטסט זה כמו לול, שיש 3 קווים ואתה צריך ללכת דרך גן וזה. והסולט זה כזה רק שזה בוחר לך רנדומלי שחקנים ויש קו אחד. הפעם נשחק ב-Just, זה אחד הכיפים, אני מת על Just, וזה נורמל גיים, זה מולטיפלייר כמובן. יאללה, אנחנו נפרק להם את הצורה, נעשה להם את ה-best of the best. עכשיו אני עושה accept כמובן, כי אנחנו פרוים, אנחנו לא פצ'ים. קיצר, אני קצת אסביר עד שזה יעשה. אתה מקבל את כל השחקנים האלה בהתחלה. עכשיו הוא שחקן ממש טוב, ואני ממליץ גם את הרקולס. ממש אהבתי אותם, אבל עכשיו אני אקח את אורה. ככה הוא מדבר, אני מת על הקול שלו. זהו, אני עושה לוקים, אז אני מחכה לך אותה איזה שעשו לוקים. עכשיו בקיסקץ יש גם סקינים. עכשיו חלק, זה לא כמו לול, אם מישהו פעם שיחק לול, זה כאילו לול, זה עולה כסף אמיתי, גם סקינים וכאלה, אבל אתה יכול גם לקנות בכסף אמיתי וגם לקנות לא בכסף אמיתי. אז בקיצר, זה ממש משחק אדיר, שמור אותו. זה משחק ממש כיף, זה מטורף, רצח. יאללה, כשיתחיל משחק נחזור. מה קורה חבר'ה? עכשיו זה נכנס למשחק. עכשיו אני אקנה דברים. לא, בינתיים אין לי מה לקנות בינתיים. אני אחזור לקנות את זה, אלא בוא נשחק את זה. זה מקום ממש כיפי. הוא מתחיל לשחק, אז הוא יוכל גם איך לשחק. אני גם אשאיר לינק למשחק. תעשו לשחק, זה משחק ממש אדיר. אפשר לשחק גם מול בוטים. זה ממש כיף. ויש גם פרקטיס כדי להתאבד. אני ממש אוהב את השחקן הזה. שחקן טוב. בומוקוד. שהמיניון לספאון זה כאילו השאר מתחיל. המשחק ישר מתחיל. ומה שאני מת על המשחק הזה, בשביל לשפר את היכולות שלך וזה, יש לך כזה קאמפ, כאילו מחנים, אתה צריך להרוג אותם. נגיד עכשיו סתכל, אני ארוג אותם, אני אקבל מהירות יותר. אם תסתכלו על המהירות שלי בצד שמאל למטה, זה עולה כל מכה שאני מחזר בזמן. אם תעבירו טיפה אחורה, תשימו לב שהמהירות שלי לא היה פחות מ-430. עכשיו, הלאה, בטירוף. עכשיו נפרק להם את הצורה, עכשיו בואו מוקות, בואו מוקות. בואו מוקות. וכשאתה לוחץ בי אתה חוזר לבייס בחזרה. יש כזה ריקוד סקסי כזה, תראה איזה סקסי, איזה יופי. טוב, אז חוזרים לפה, ככה חוסכים, הכל חוזר רק חיים, חוזרים הכל סבבה, אבל נפרקים את הצורה. יואו, נגז. Fuck you, dude. איזה בן של... איזה יופי.
יואו, של זונה. מורד. פאק יא. איזה נוקטים? מולנו? ממש נוקטים. וואי, אני עוד שנייה מת. יואו, בת של זונה, יואו, איזה חרא זאת. ולהרוג אותה. פאק יא. בינתיים יש לי תוצאה חרא, כי גנבו לי, אבל בסדר. לא שאני לא סובל שגנבו לי חרא של אוי, שלי. שנייה, זה מנה, כוח, ישראלים, אנחנו תורנו, שוב. פאק. זה עם תצורה עכשיו, כרגע רואים תצורה. לא. Fuck you. זה נפלנו תצורה. קופץ עליי, וואי, איך ידעתי. איזה יופי. פאק יא. Shit. לא נכון. פאקיה, בוא ננהל את זה עכשיו. סמק, וואו, איזה נוטים יש לי. נובים של טים. הרבה מהם. פלופיה. לא הייתי יכול לעשות כלום. איזה נוטים יש לי. פלאקר. פאק דיס שיט. אז מה קורה חבר'ה? אז כן, אז סיימתי את המשחק עכשיו. זה היה משחק די קצר, די ניצחנו. משחק די מסובך. בקיצר, מה שרציתי להגיד לכם, נהניתם, תעשו לייק, לא נהניתם, ספרו לנו מה לא אהבתם. תודה חברים. זה להיום, אם תרצו עוד סרטונים של סמייט, דברים אחרים, תגידו לי, אני פה בשבילכם, יאללה ביי.